היא שורש כל המצוות. כל המידות הטובות זה מידת הענווה. משה רבנו שהיה אבי הנביאים והעבד את השם, זכה למה שזכה. זה שעבר כל כך הרבה קושי, אבל הוא עמד כמו שצריך בפרץ ושמר על הקדושה של עם ישראל והביא את התורה לעם ישראל, השליח של השם יתברך. משה קיבל תורה מסיני, את הכל בשלימות, למד את כל התורה כולה, גם סודות התורה למד. זה שהזוהר לא התחדש עד בזמנו, בגלל שאת התורה לא מקבלים על הר גבוה, מקבלים אותו במקום נמוך. אבל מי שהיה דמות של משה רבנו, גלגול סבת רבי שמעון בר יוחאי, גלגול משה רבנו עליו השלום, שבא לתקן כביכול את תורת הסוד, כי אם אין תורת הסוד אז לא, אי אפשר להתקדם מבחינה רוחנית. אומרת הגמרא, בעצם זה זוהר הקדוש, שמלאכי השרת באו לפני הקדוש ברוך הוא וראו דמות אדם בשמיים. ראו את משה רבנו. אמרו להם מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו, בשר ודם שנולד מאישה? אמר, בא לקבל תורה. אמרו לו מלאכי השרת, הם לא יכולים לעמוד בזה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, החזק בכיסא כבודי וענה להם תשובה. אז יש בזה שתי פנים. הפן הראשון זה החזק בכיסא כבודי, זאת אומרת שזה סוג של שמירה, שלא יכולים, שהם פחד שהם ישרפו אותו באף פיהם, המלאכים השרפים. אמר משה רבנו למלאכים, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מאת מצרים. אתם הייתם במצרים? זכור את יום השבת לקדשו. יש לכם שבת? כבד את אביך ואת אמך. יש לכם אבא ואמא? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה בהר. יש לכם יצר הרע? אז בשביל מי זה? בשביל בשר ודם. היו כמה מלאכים שהביאו למשה רבנו מתנות, אבל יצר הרע הביא למשה רבנו את מעשה הקטורת. אומר זוהר בפרשת ויקל שהכוח של זה, של מעשה הקטורת, זה לבטל מגפות וגזרות קשות, ולא לחינם קוראים את זה פעמיים בבוקר, יש בזה רושם כמו כתר על הראש. מי ששם את זה יש לו כתר רוחני על הראש, אומר הזוהר, זוכה לעולם הבא, לעולם הזה, פרנסה בשפע, תפילה מתקבלת, וספרים, מה שקורא את הקטורת, מקלף. עם הקלף, או שאפילו מתוך סידור. עם הקלף זה יותר חזק. יש לי קלף, אבל לא הבאתי אותו לכאן. בכל אופן, זה דבר גדול, שיהיה לבן אדם קלף, ויקרא ממנו את המעשה הקטורת, מרפא חולים, עד שמספרים על שבאה משפחה אחת לחולה מסוכן, נתנו לו, קראו לפניו ומסוכן, אפילו נתנו לו לחיות. באו קראו את הקטורת כמו שצריך מתוך הקלף, אותו בן אדם קם והתרפא מכל יום. זה מועיל לתאר את הנפש, לסלק את המראה השחורה, תראה מה זה מעשה הקטורת. למרות שקיבל תורה מסיני, אבל הוא ראה את הדברים האלה שמעשה הקטורת, שקיבל את זה מיצר הרע. בכל אופן, זה נתן לו את מעשה הקטורת, שמבטל מגפות וגזרות קשות מעל עם ישראל. מה קשור מרדכי היהודי למשה רבנו? משה רבנו ידע שגדולת דור בשמיים, פנה לאבות הקדושים, לא יכלו לבטל את הגזרה, יכלו, אבל לא התאפשר להם לבטל את הגזרה. פנה למשה רבנו, מבטל את הגזרה. אמר משה רבנו, יש לי מישהו למטה, שלח את המלאך גבריאל. זה בתוך נייר תורנית, זה ראיתי אישהו פרקי, אני לא יודע איפה זה. שלח את המלאך גבריאל, לבדוק אם יש למטה אחד שהוא גדול, מצא את מרדכי היהודי, אמר.
המלאך גבריאל אמר למרדכי היהודי, אתה תתפלל מלמטה עם התינוקות של בית רבן, יש להם כוח לבטא גזרות קשות, ואני אתפלל מלמעלה. שלח כאילו משה רבנו את המלאך כדי שיתפלל. תראה מה זה משה רבנו, גם תקופה של אסתר, שזה כתובים. תמיד עומד בפרץ ומגן על עם ישראל. מרדכי היהודי, גיגול של יעקב אבינו. שהשתחווה לעשיו 7 פעמים, פה הוא תיקן שלא יחרב ולא ישתחווה. יעל, אשת חבר הקיני, הייתה גלגול של אסתר המלכה. אומר הזוהר הקדוש, אם עשינו עבודה רוחנית. יעל, אשת חבר הקיני, הייתה גלגול של אסתר המלכה. יעל שהרגה את סיסרא. אבל זה לא סיסרא לפני פורי? אז מדובר על לפני. אבל אסתר היה גלגול של הכוונה... אסתר גלגול של יעל. אסתר גלגול של יעל. היה גיבור חיל. הוא נכנס לאוהל, ראה את הצדקת יעל, מים שאל, חלב נתנה. אבל חלב זה מרדים, זה לא כמו שלא עם החלב ששותים, זה שום דבר. נתנה לו כוס חלב עם שמן. הופך לגבינה בבטן. בדיוק. והוא זה, אומרת הגמרא שהוא היה לעשות, הוא שכב איתה. הזוהר כותב שהיא ידעה לעשות צורת שד בדמות שלה, אז הוא לא שכב איתה. הדמות של השדה של יעל, היא יצאה דמות של שדה, והיא שכבה עם סיסרא. כך אומר הזוהר הקדוש. ואז ניצלה. כמובן, כשהוא נפל, הוא ישן, אחרי שהוא כבר היה איתה, היה לו עוד כוח לקום הוא היה גיבור חיל, אף אחד לא יכל עליו. אבל מה לעשות? היא לקחה את הכידון, תקעה לו במוח, ויצא מהצד השני. השם עזר לה כמובן, אי אפשר לבד. השם היה איתה. וגם כאן רואים את מעשה עם יהודית, גם כן, בת של יוחנן כהן גדול בזמן חנוכה. אפשר להגיד שזה גם קשור לתקופת בית המקדש. אסתר הייתה הרבה לפני בית המקדש. כמו שאמרה למלך, אמר המלך אחשוורוש, אל תבקשי ממני לבנות לבית המקדש, עד חצי המלכות. למה? היה לו סוג של תחושה להבין בת מי. כל הגזירה הייתה ליהודים, כמו שאמרנו במנחה לערבית, שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אכלו בתאווה, בשמחה, במקום לאכול ירקות ודברים אחרים. מי זה אותו רשע? רשע, אחשוורוש. הוא לא פחות מהמן, אבל הוא לא היה מלאכי. מדוע למצות את האצבעות, מה שנקרא, להיות... מרדכי היהודי, ידע מה לעשות. מה אם יין נסך, שגויים עשו את זה? אומרת הגמרא, הזעיר מן היין, מים, כן. חשבתי שזה קולה. לא מים. תוריד את האקו בבקשה. אין אקו. הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. למה? שאם הוא יכירו לו לשתות יין ולא לעבוד עבודה זרה, הוא יגלה גם כן שיכול לעבור את איסורי תורה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. במקום, מה הטעם של יין נסך שאסרו אותו רבותינו? משום עבודה זרה, שניסחו אותו לעבודה זרה. היה אוכל סעודה כשרה, אבל לא היו צריכים להצטער על זה, לפחות לאכול מה שאפשר ולא בתאווה. אסתר המלכה לא הייתה צעירה, בת 70 הייתה. המלך ביקש בתולות יפות מכל המדינות. מרדכי לא רצתה לבוא, שנאמר ותילקח אסתר. לא רצתה. אבל מרדכי אומר, עושים מה שגדול הדור אומר. מלכה לא רצתה את הדברים האלה, לא רצתה את המטמא הגוי הזה. גם לה, הקדוש ברוך הוא, הייתה שהייתה צריכה להיות עם המלך, היא עשתה דמות של שדה, אסתר המלכה בדמות שלה, והיא הייתה איתה. מי נולד ממנה? כורש. אחשוורוש כורש. היא בכלל לא רצתה את הדברים האלה. אבל עשתה את רצון השם יתברך, שהוא
דרך גדול הדור, למרות שגם היא הייתה מלכה ונביאה גדולה. ועוד הצליחה למלוך על 127 מדינות. מצליחה לגאול את היהודים, עם ישראל. אין לזלזל באף אדם עלי אדמות. אם אסתר לא הייתה, לא היינו פה היום. המן רצה להשמיד ולהרוג את כל היהודים, כל מקום שהם. ולמה נקרא פורים ולא פור? אז התשובה היא, המן היה אסטרולוג, חוזה בכוכבים, לא חכם, לא היה פשוט. ולפני שהוא היה אסטרולוג, הוא היה ספר בכפר קרצום, אומרת הגמרא, ושם הוא היה מספר את הנשים. לא לחינם, היו לו 200 ילדים, אומר הזוהר הקדוש. 200 ילדים? איך אפשר? כוח כזה היה חוזה בכוכבים, אמר שעתיד להיות מלך גדול ליהודים. גם ידע את זה אחשוורוש. אבל מי זה היה? בסוף ירד האסימון אחשוורוש. מדובר אסתר יהודיה, מגיע לבן שלי. מגיע לבן שלי להיות המלך אחריי. רק בסוף הכל השתלשלות של הדברים, כי כל המגילה היא בהתחלה היא דרך טבע, והשם מכניס בפנים את הנס. כדי להיכנס למלך צריך 6 חודשים בשמן המור. כל הסוגים של השמנים והקרמים, כדי שהנערות יהיו יפות. אסתר לא הייתה צריכה את זה. שמו לה קצת, אבל לא הייתה צריכה 6 חודשים. אסתר קוראה תהילים. היא חיברה את הכ"ב בתהילים, דרך אגב. שואל אותה, בת מי את? אני אסתר, אבל אני לא בגלל בת מי אני. למה עוד לא הגיע הזמן? אחשוורוש היה שומר ערבות הסוסים. לפני שהיה. אבא שלו היה שיר גדול. אבל הוא קיבל את הירושה מאבא. קנה את מלכות פרס. זה זהב וכסף כמו חול היה לו. שנאמר, חבלי בוץ וארגמן, איזה כסף וזהב, עמודי 6, מיטות זהב והכסף. כל מה שצריכים היה, הרצפות שלו היה מזהב. גנב את החליפה של הכהן הגדול. אבנים יקרות, מכלים שונים. מאיפה לקח את זה? בית המקדש. משובחים, יינות משובחים, עושר רב. יין נסך, מה לעשות? אחשוורוש עשתה משתה, להראות את עושרו. גם ושתי עשתה משתה. ביקש לבוא ערומה. אני מלכה נבוא ערומה, אני הבת של נבוכדנצר מלך בבל, אני אבוא ערומה, יש לי את הכבוד שלי. למרות שהזוהר כותב שהיא גם רצתה שבנות ישראל יבואו ברצות, אבל לא. אף על פי כן רצה להראות את יופייה, סירבה לבוא. הגמרא אומרת שצמח לה זנב מאחורי האחורי, אז היא גם לא רצתה לבוא, וגם אתה אומר לי לבוא שאני אבוא ערומה, אני מלכה, הבת של המלך. אבא שלה היה אריאבש, סבא שלה היה נבוכדנצר מלך בבל. היא לא רצה לבוא, אין בעיה. ציווה להרוג אותה. בבוקר הוא התפכח, הוא שותה כל היום, זה שותה. עוד שאלה, איך מלך עושה 180 יום משתה, הוא פרסי, הפרסים הגויים קמצנים. אסור להגיד על ידי שהיא קמצנים זה אסור, לשון הרע. גויים ודאי שהם קמצנים. אבל איך עושה 180, לא, להגיד לכם שגם הוא היה גאוותן, להראות את עושרו. מזהב, הכל מזהב, הכל בשפע. אין לנו במחשבה את הדברים האלה, אבל כך היה. גם שלמה המלך שבנה את בית המקדש. גם היה לו עושר רב. למחרת הבוקר שאל את הסרסים היכן ושתי, אמרו לו מתה, מה מתה? אתה ציווית להרוג אותה, היא לא רצתה לבוא. מה, אני ציוויתי? כן. אמרו לה, מתה. אתה ציווית לבוא אליה והיא לא באה אליה, גזרת עליה להרוג אותה ומתה. שאל אותה, תתחילו להביא לו בנות אחרות, כאילו, כמו שאמרנו קודם. הוא שיקור, זה שותה מהמשתה של היין, ותפקד המלך בפקידים, לחפש נערות בתולות מכל סוג של מדינה שתבוא ותמלוך תחת ושתי. שמע מרדכי שבאות נערות למלך, וגם רצתה את זה, כי למה ביתי לקח את זה כמו שאמרנו, שהיא לא רצתה את המלוכה, אבל היא עשתה את רצון הצדיק.
המלך שואל אותה, בת מי את? אני אסתר, אבל לא אמר לו בת מי אני. ותשא חן בעיני כל רואיה. אומרת הגמרא שבכל מקום שראו אותה חשבו שאולי תהיי אשתי, אולי אחד מהשרים גם רצה להתחתן איתה. היא רק של המלך, הוא בת 70, מה אתה רוצה ממנה? כל הבתולה היו בת 20. איך הגיע 70? השם נתן עליה חן לך, שנאמר ותלבש יצר מלכות. נתן עליה את הרוח השכינה. המלך שואל אותה מאיזה מדינה את? לא ענתה לו. אומר לו, אתה רוצה לדעת? מחר אני אגיד לך במשתה. ויאהב המלך את אסתר מכבוד האנשים. שם לה כתר וימלכה אותה אחת בשתי. והיא לא מגלה שום דבר. בינתיים, הזמנים עוברים, כל מה שקרה במגילת אסתר זה 12 שנה. בצ'גן, בקטן ותרש, שזממו להרעיל את המלך בקפה, מרדכי היה 71 לשון, היה מסנהדרין. סנהדרין חייב לדעת את כל השפות. גם יוסף הצדיק בלילה לפני ש... בא לפני לפרעה, התחיל לדבר איתו את כל השפות, צרפתית, אנגלית, הוא מדבר כל השפות איתה. יוסף הצדיק, פתאום אומר לשלום לפרעה, שלום עליכם. אומר לו, מה זה השם? מה זה זה? זה עברית, זה בשעת הקודש. רק הכיסא יגדל ממך, אל תגיד לי שאתה רוצה את זה. אבל מרדכי ידע את התרסיים. תרסיים זה סוג של בבל, ערבים ופרסים ביחד. כאילו הוא ידע גם את הלשון הזו של התרסיים, שרצו להרעיל את המלך. הם חשבו שהוא לא יודע, הוא עמד בפינה ושמע את הכל. מיד הודיע לאסתר להציל את המלך מגזירה. למה? הם רצו לקחת את מקומו, הם היו הכי חשובים לפני המן. עדיין לא נכנס המן התמונה. מרדכי הודיע לאסתר להציל את המלך, המלך גזר לתלות אותם על העץ. וכתבו בספר המלחמות, הצלת המלך על ידי מרדכי היהודי. עדיין לא נעשה מזה שום דבר. בינתיים המן העמלקי היה רשע ואסטרולוג כמו שאמרנו, משנה למלך אחשוורוש, גדל וגדל ונהיה גאוותן. כל זה לא שווה שמרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, כי עוד כתוב בספרים הקדושים שראיתי שמרדכי היהודי לפני שהמן שהיה, הוא היה עובד אצלו בבית בירושלים, עובד אצלו, והוא היה חתם על הסוליה שהוא עבד של מרדכי לפני שהיה קטן. הם היו פחות או יותר באותם גילאים, והוא חצב על הסוליה של הנעל, אני המן בן המדתה, עבד למרדכי היהודי. בזמנו, הוא הכיר אותו, בגלל זה הוא לא יחב ולא ישתחווה, הוא ראה שיש כזה כל כך בן אדם, מה, 127 מדינים משתחווים לך, אחד לא משתחווה, מה, לא תדלג? הגאווה שלו הביא אותו לזה. המלך העלה אותו לגדולה. מדוע העלה אותו לגדולה? כדי שתהיה המכה לעמלק הזה קשה מאוד. כתוב וינשאו המן על כל השרים. כולם קוראים משתחווים, והגאוותן הזה בשלו. אומרת הגמרא, אתם רואים את השתלשלות של הדברים. כשהמלך שמתחיל לגלות את ספר המלכות, כתוב בספר הכתוב שמרדכי הציל את המן, אבל הוא חשב שמרדכי היהודי עושה בכוונה, אבל לא יחב ולא ישתחווה, יש לי את השם יתברך ורק לא אני סוגד. פתאום הולך אחשוורוש לישון, התחיל לקבל סחרחורות. אומר המדרש שהוא חולם את המן רודף אחריו ולהרוג אותו. אותו נרדם, זה נקרא שכתוב שהמלך אחשוורוש נרדם, שלא התחיל להירדם בכלל. פתאום המן עובר ליד מרדכי היהודי בשער המלך, והוא לא חכם להשתחווה, והוא מלמד את הילדים הלכות כניסת העומר. בא כניסת העומר והכריע 180 כיכר על ידי 120 כיכר על ידי המלאכה. בגלל כניסת העומר של תלמוד תורה של ילדים קטנים ביטל את הגזרה של 120 לשם המדינה.
כל זה המן האסטרולוג ראה שיש כוח לתורה. גם רשע כזה ידע כמה כוח יש לתורה קדושה. לפתע רואה המן ושאל, מה אתם לומדים? כניסת הרמב"ם. קרא המן ושאל אותו, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? פתאום נכנס. אמר לו, פתאום הוא רואה, הרי הוא חלם את זה, אז מה לעשות עם אחד כזה שגם היה לי טובה ואני לא ישבתי לו? אמר לו, את הלבוש, את הכתר ואת הסוס, את הגלימה, כל מה שצריך, להלביש את אותו אדם בבגדי כבוד. ולתת לו רחובות וכפרים, להכריז גם, אומרת הגמרא, לא רק זה, אל תטפל דבר מכל אשר דיברת, כולל כפרים ורחובות, ואתה תעשה את זה למרדכי היהודים. ולמה הדגיש שיושב בשער המלך? יש הרבה מרדכי, היהודי בשער המלך. עכשיו זה גאוותה, אני לא יודע מה לעשות. הוא חשב על עצמו, לא? כן. הוא חשב זה בשבילו. בדיוק, מי לעשות ממני? מי יחפוץ למלך לעשות ממני? אני הכי גדול שיש. הרי אסתר הזמינה אותי ואותו לא הזמינה את מרדכי. הוא התחיל הגאווה שלו יותר לקפוץ עליו. הרכיב אותו על הסוס, אבל לפני שהעלה אותו על הסוס, הוא לא יכל, מרדכי היה, הרי צומו עליי 3 ימים לילה ויום. צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. מה זה ואל תאכלו ואל תשתו? צומו עליי זה צום, לא? מה זה אל תאכלו ואל תשתו? אמרנו בשבת יש כאן פנים חדשות, אל תאכלו מצות ואל תשתו יין. זה היה בפסח חודש אחרי, שמרדכי אסתר המלכה ביטלה כביכול בקדושתך, כדי שלא יהיה גזירה בדם, אלא ביתית, שיתבוא צדיק ויבטל, שזה משה מלמעלה והצדיק מרדכי מלמטה. יבטלו את הגזירה על ידי תלמוד תורה של ילדים, שיבואו ויבטלו את הגזירה על ידי תלמוד התורה, וכמובן עצמות של 3 ימים שגזרו אסתר המלכה. וגם אני ונערותי עצום כן. בינתיים אסתר המלכה, היא אומרת, אני נתמלתי מאשר עבדתי, אם מגיע לי, אמר למרדכי יהודי, את נשלח בשם השם לגאול את עם ישראל, ואם לזה כזאת הגעת למלכות, איך תדעי עם כל 3 דברים, זה השעה שהגיעה. איך אני אבוא? לא קראו לי המלך, אבל מה שעבדתי, אני אלך למלך. אומר המדרש, בא המלאך, ייפל את הפנים, ותיגע בראש השרביט, אבל השתברבה ידיה 130 אמה. לא רק היד שלה, וגם המטה שלה, של אחשוורוש, הגיע עד היד שלה. עד שהגיעה ותפסה בראש, ותיגע בראש השרביט. תראה איזה נס. בינתיים המן אומר לו, תעשה חמור חדש כזה, כדי שאני אעלה ויקפוץ על הסוס, הסוס גבוה, אני לא יכול, אני חלש, אני צם. שכב עליו, הוריד את הראש, הוריד את הגוף שלו למטה, איך שעלה, שם את הרגליים שלו בתוך הזה של העוקף של הסוס, נתן לו בעיטה, העיף אותו כמה מטרים. כתוב בתורתכם, אמר לו, מנפול לבך אל תשמח, וכשלא על יגע ליבך, למה אתה עושה לי דברים כאלה? לא אמור על מנפול לבך אל תשמח, אומרים את זה על יהודי שהוא אויב שלי, אבל רשע ועמלקי, ואתה על במותם תדרוך, על זה נאמר עליך. תראה מה זה. מרדכי הצדיק, עליו השלום, כשהוא מתחיל להיות בגדולה, עובר תחת הבית של המן הרשע, היא רואה טלית תלתחלת, וחשבת שזה מרדכי, אבל בעצם שם את זה המן, כי החליפו לו בין הטלית. בין הטליתות, מרדכי תמיד היה הולך עם ציצית, להראות שהוא מרדכי היהודי, נשמע מכל קדושה, מרדכי היהודי, שלא נהנה מסעודתו של אותו רשע. הוא שם את הטלית עליו, ונתן לו להמן ללבוש את הטלית שלו, חשבה שזה הבת שלו. לוקח את כל 100 השופכים, לקחה הבת של המן הרשע, זרקה את זה מהגג איזה כמה מטרים, לא ראתה שזה הוא בורים את הראש שלו למעלה, והבת שלו ראתה אותו ככה, צנחה על המתה, התאבדה במקום הבת של המן. זה נקרא אבל וחפוי ראש. אבל, מהבת שלו שמתה וקפצה מהגג, שהתאבדה, וחפוי ראש מהמי שופכים, ניתן ריח של צחנה שאי אפשר לתאר, ואין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. התאבדה במקום. ולא רק זה, מה זה נדחף?
כל אחד חושב, כאילו, המן עם הריח שיש לו, אז דוחף אותו לכיוון הארמון. השרים, תיכנס, והמלך רוצה לדבר איתך, הגיע פעם השנייה. כתוב בגמרא, למה בראשונה אסתר המלכה לא גילתה לאחשוורוש את הסיבה לכך? כלומר, עוד לא הגיע הזמן, והסיבה היא כי המן שמח וטוב לב שהוא הזמין אותה למשתה, אבל הוא לא יודע שעומד להפיל אותו הצדקת. מרדכי ידע בקדושתו שיש לנו רק את הקדוש ברוך הוא, ואת תתפללי וכולנו נתפלל שנצליח בדברים האלה. במשתה עם הריח הרע והצחנה, המלך סותם את האף, לפתע אסתר גם סותמת את האף, חסר הריח הזה. יש אחד שרוצה להשמיד את העם שלי, אתה יודע שאני הבת של שאול המלך? אתה הבת של שאול המלך ולא אמרת לי? כן. כל זה אמר איש צער ואויב, המן הרע הזה שתמיד מחפש לדבר לשון הרע מספר אחד, שאין לדבר יותר לשון הרע מהמן, שנאמר עם מפוזר ומפורט ולשנו, ישנו עם מפוזר, אותיות ישנו, נרדמו מהמצוות חס ושלום. אין אחד יותר מדבר ממנו לשון הרע. המן נבעט מהמלך והמלכה. המלך קם מכיסו, במעריח של הצחנה, זה ממש אי אפשר לתאר. בא לסלון השני, פתאום הוא רואה בחצר את הילדים, מלאכים נדמו בדות מלאכים, של הילדים של המן הרשע, לוקחים והורסים את הגינה של אחשוורוש. מה אתם עושים, הורסים את הגינה? המן אמר לנו לעשות את זה. המן, הוא נכנס ורואה את המלכה יושבת על המיטה, אבל המן נופל על המיטה אשר עליה, ולא נפל כי בא המלאך גבריאל, ואת זה הם לא רואים. נופל על המיטה כאילו הוא רוצה לאנוס אותה. אבל חס ושלום, לאנוס אותה לא, הוא רוצה לבקש ממנה שתמחה לו. עוד פעם נופל גבריאל, דוחף אותו, עוד פעם נופל על המיטה, נופל על המיטה. גם לכבוש את המלכה ימים בבית, פתאום נכנס חרבונה, אחד מהסרסים, שאגב הוא היה חבר של המן, אבל בא אליהו הנביא להתחפש לדמות חרבונה, לדמות חרבונה, ואמר לו, תשמע, היית שהכין למרדכי יהודי, שביקש לתלות את היהודים, לתלות אותו, הוא הכין את זה כדי לתלות מרדכי, מרדכי יהודי הציל אותך מגזרה מדקם התרש. אז גם אולי רוצה גם כן לעשות לך אותו דבר. ויאמר המלך, תלו עליו. רואים כאן, כאן זה כתוב ליהודים הייתה אורה ושמחה ושון ויקר. אורה זה תורה, שמחה של מצווה, שזה המצוות, ויקר זה הנחת התפילין. גם מרדכי היה הולך עם התפילין ברחוב. תראו מה זה ההשתלשלות של הדברים עומדת במקום גבוה מאוד בשנה. דווקא מרדכי זה שאמר, היה מפוזר ומפורד בין העמים, המגילה אומרת, משלוח מנות לשלירהו, מתנות לאביונים, החיבור, בן אדם לחברו, מה שיש בכיפור זה משהו אחר. מה יש בכיפור? הפחד, הרעדה, יום הדין. כאן יש לך בשמחה כפורים, כפורים כיום הפורים. בסעודה לבקש, למה כתוב ויאמר המלך במשתה היין? מה בקשתך ונתן לך? המלך זה הקדוש ברוך הוא. אז תבקש דבר רוחני קודם ואחר כך דבר גשמי. מילה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה גשמי, גם את הרוחני, גם את הגשמי, גם את הרוחני וגם את הגשמי, אני אתן לך. זה זמן לשאוב ישועות, אהבה ואחווה, שנאמר, ליהודים הייתה אורה בשמחה. ועוד כתוב, פושט יד נותנים לו ולא אומרים לו ולא מסתכלים עליו מי ומהו. מתי? בפורים. שהעניים, הידיים שלהם פתוחים בימים פורים, במקרא מגילה, שיבואו ויתנו להם צדקה. כמה? זמן של סעודה. כמה זמן של סעודה? כמה עולה איזה פיצה ושתייה, או בשר, אין שעניין לאכול בשר, יש עניין לשתות יין. למה כתוב עד לא ידע? הכוונה יותר מהרגיל שהוא רגיל לשתות, כדי שלא יגיע למקומות שהוא לא יכול לעמוד בהם, כי השתייה יכולה להביא את האדם לעבודה זרה, גילוי עריות לשפיכות דמים, גם כשהוא שתוי הוא יכול לאבד את עצמו. גם במשתה היין בשמחה של המשפחה, מה שכתוב משפחה למשפחה, מיום ליום, מחודש לחודש, אז זה כתוב פור ולא פורים, פורים ולא פור, על שם שתי פעמיים, המן עשה, הוא היה אסטרולוג כמו שאמרנו, שתי גורלות, אחד של חודשים, אחד של הימים, יצא שהוא לא ידע שפטירת משה רבנו זה בזין באדר, שזה של היום, והוא לא ידע שיש מלמעלה אחד שמתפלל, כי הוא, דרך אגב, הוא אומר דרך הלצה. המן פגש את פרעה בגיהנום, אומר לו, תראה,
אני הבאתי להם רק יום אחד שיעשו את החג. אתה פרעה הבאתי להם 7 ימים, ולא עושה את האנשים שלהם חודש ימים לנעות של הבית, מסתרים את הבית. גם שם הבאתי להם עבודת פרך. גם למעלה מתנוססים עלינו, המן ופרעה. נמצאים באותו מקום. מי הסביר שראה אותו בגיהנום? זה סתם הלצה, אבל אפשר להגיד את זה. זה לא אמיתי, אבל זה הלצה. דרך הלצה אומרים שהמן פגש את פרעה בגיהנום, הוא אומר לו, אתה 7 ימים ואני הייתי יום אחד. למה קמצן היה פרעה, לא פרעה, המן. יום אחד מספיק לו לעשות את הדברים. מה העניין של העיקר שנתפרש לתפילין? ועיקר זה תפילין. הדבר היקר שלנו זה התפילין. כאילו, ששון ועיקר תפילין. למה תפילין? למה לא שבת? קודם כל, כי מרדכי היהודי זה שהלך עם הסוס, כמו שאמרתי קודם, עם התפילין עליו, ששון ויקר. ומתי שמגיע בקריאה במגילה שאומרים ויקר, ייגע בתפילין וינשקם. ששון ויקר, ומתי שכתוב את המגילה, האיגרת הזאת, אני כבר אהיה כאן, אני אנער את המגילה, שישמעו את הדברים בצורה. פעם הראשונה בתורה שמזכירים את היהודי, זה ממרדכי, נכון? מרדכי היהודי. כן, אמת. נכון. לא נזכר. גדול הדור היה אב בדין, צדיק גדול. למה באמת לא מזכירים את זה לפני? כי באמת הוא היה היחידי שאפילו שהיו חכמים בפרס, הוא לקח את הצורה של הרוחניות הזו עד הסוף. הוא היה כמו יעקב אבינו, שלקח את הקדושה עד הסוף, בגלל זה זכה מה שזכה.